אודיובוקס, כלי שמטא מפתחת שכעת בחינם שאמור לשמש לכל בנושא של שמע. אלחץ Create Audio Story, אלחץ Create Audio. מה שמיוחד בכלי שהקולות והאפקטים נוצרים בהתאם לתיאור מילולי. יש כאן 3 אפשרויות, לעשות Text to Speech, לעשות אפקטים של סאונד ולייצר קולות. מה שמיוחד בנוסף שאפשר להוסיף אותם לסיפור. יש כאן 2 קולות, אפשר ליצור קולות, נראה איך עושים את זה בהמשך. אכתוב את הפרומפט. אחד Generate. הוא ייתן לנו 2 אפשרויות. A dog walking in the park. A dog walking in the park. אם לא מרוצים, אפשר ללחוץ Try Again, אפשר להוריד למחשב, או להוסיף לסיפור שלנו. אני אוסיף לסיפור. הוא יראה לנו את הקטגוריה של הסיפור. אפשר למחוק את זה או לחזור לערוך. ואני אוסיף עכשיו קטע נוסף. אני אכנס ל-Add Sound Effect, אכתוב את הפרומפט. אחד Generate. הוא ייתן לנו 2 אפשרויות. גם את הצליל ניתן להוריד למחשב, ואם לא מרוצים ללחוץ Try Again. אני אוסיף גם את הסאונד לסיפור. ניתן למקם את הסאונדים. אני אוסיף עוד אודיו. אצור קול, אני אלחץ פה. אתאר את הקול. אלחץ Create. The quick brown fox jumps over the lazy dog. אני אלחץ Done, אם אני רוצה את הקול. יש אפשרות שנייה ליצור קול באמצעות הקלטה שלנו. אחזור לפה ואפשר לראות שהקול שלנו, הדמות שיצרנו, נוסף. אכתוב פרומפט. אחד Generate. The dog was happy. The dog was happy. אוסיף לסיפור. המקם. זאת תהיה התוצאה הסופית של הסיפור. A dog walking in the park. The dog was happy. את הסיפור ניתן להוריד למחשב. אם אהבתם את הסרטון, הירשמו לערוץ, תנו לייק ותגובה.